גמרא בבוקר נכנסתי אני ישן, אף אחד לא הגיע, איזה משעמם. יוצא החוצה וזורק זיינוק לפח, שיט בטעות שעברתי לא תשן. היי סרח, חבורה של מלצרים, מתלבשים רק בשחור כמו איזה בחורים טובים. עולה לבית מדרש כי יש לי עוד בגרות, אבל סיימתי כבר אז יאללה נו אני שמיניסט, כן. אני ישן כל היום, יוצא שוש בכל מקום, חונה לא מקבל דוח, תגיד לשוטר לזוז. מה זה חרא הזה? שימו משהו נורמלי. היי מוטי, שמע רגע. שמינית אספה אימפריה, עושים הלילה הכתרה. דלה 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 אני מחסר כל יום והמחנך שלי מפרנס קצת, אז היום שלי ממשיך יושב עם ארז קצת לנוח, כי אני שמיניסט וכן זה בא לי טוב. אני בטוח קונה בבסט כי הקיוסק שלנו די מסריח. הרב פרויליך וולקאם דרלינג מוכן למדס, הוא מחכה לתלמידים אני עוד רגע טס. שמינית אספה אימפריה, עושים הלילה הכתרה, מחזור י"ג וואלה זו שכבה שלא הייתה. 27 לפברואר מרביצים פה הצגה, 12 שנים סיימנו, מה עושים שנה הבאה? יאללה אין בגרות! אז בדקתי ישיבות ומכינות והתלהבתי, עושים יום סיירות ומתאמנים כל יום במתי, אבל אני רוצה לשרת ג'וב מדס מתאים, כל חמישי דופקים פה ישיבות ולא נמאס לי. הרב אשר וולקאם דרלינג הנה הוא נכנס, הוא ציפה למתנחלים אבל קיבל רק כעס. שמינית אספה אימפריה, עושים הלילה הכתרה, מחזור י"ג וואלה זו שכבה שלא הייתה. 27 לפברואר מרביצים פה הצגה, 12 שנים סיימנו, מה עושים שנה הבאה? יאללה אין בגרות! יאללה שמינית אספה. אז יאללה רפאק בחייאת, תחזירתי בתשובה. שאלתי עד כמה מותר להוריד את הפאה. שביעיסט הולך ברגל, טורק עליו את הדלת, זיינוק נוטל את הנדר. כ"ט בשבט תבואו נעשה לכם בית ספר, קפצתי לאיילת אותי מגרשת. יאללה ברחתי כי אין לי בגרות. שמינית אספה אימפריה, עושים הלילה הכתרה, מחזור י"ג וואלה זו שכבה שלא הייתה. 27 לפברואר מרביצים פה הצגה, 12 שנים סיימנו, מה עושים שנה הבאה?